ובכן, הגענו לפסוק ח' ולוי אמר. אז אם אתם שמים לב, הסדר של של הברכות מסודר לפי הגיאוגרפיה מדרום לצפון. ולוי אמר, זאת אומרת, התחלנו מיהודה ושמעון הרמוז בו, מתוך כך אנחנו עוברים צפונה ללוי. עכשיו, לוי לכאורה אין לו מקום, הוא מפוזר בכל המקומות. פרק למד ג', אני לא מתאבע היה בכלל. מה כך מסובך מצוא את זה? פרק למד ג'. המספר של הפרק כתוב בשורה שמעל הטקסט, באמצע השורה. טוב, אז לכאורה לוי מפוזר בכל המדינה, אלא שהמקום של שבט לוי שבו הוא פועל את פעולתו זה בירושלים. ירושלים היא על הגבול בין יהודה לבין בנימין, ולכן לוי נתון כאן בין יהודה לבין בנימין. ולוי אמר, תומך, עכשיו זה, האם זה אומר שמשה כבר קובע מראש את מקומות השבטים, והוא יודע כבר, הוא כבר מראש מודיע איפה ירושלים? היה אפשר למצוא בדברים שלו רמז, כן, בהחלט. כלומר, למרות שהשבטים לא ידעו איפה תהיה, איפה יהיה המקדש, אבל משה יודע איפה המקדש, לכן הוא רומז. ולוי אמר, תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. מי זה, האיש הזה? איש חסידך, אשר ניסיתו במסע, תריבהו על מי מריבה. מי זה האיש הזה? משה? האם משה מדבר על עצמו? במיוחד שיש פה משהו לא ברור. מה זה תומך ואורך? זה אורים ותומים, נכון? נכון? מה הקשר בין משה לאורים ותומים? וכי משה היה שם עליו אורים ותומים? אז על מי מדובר? על אהרון, נכון, נכון. כמה כהנים גדולים כבר היו בימי משה? כן, אז תומך היו שניים, כן? שני כהנים גדולים היו בימי משה, הלו הם אהרון ואלעזר. כן, אז תומך ואורך אורים ותומים. זה אורים ותומים, זה קשר מיוחד בין האלוהות לבין האדם. מה בין זה לבין הנבואה? מה בין זה לבין הנבואה? בהבדל בין אורים ותומים לבין נבואה. ההבדל הוא פשוט. אורים ותומים זה במקום מיוחד, על ידי כלי מיוחד. אבל מה? זה תמיד עובד. ואילו נבואה זה בכל מקום, אבל גם לא תמיד עובד. אז כך שיש יתרון לאורים ותומים, יש יתרון לנבואה. מתי אנחנו זקוקים לתשובה דחופה שאיננה סובלת דיחוי? יציאה למלחמה. יציאה למלחמה, יפה. ולכן יש אורים ותומים בשביל היציאה למלחמה בעיקר. זה עיקר העניין, לא הדבר היחיד, אבל המלך הוא זה ששואל באורים ותומים, או ראשי שבטים הם שואלים באורים ותומים. אבל כן, כן. זה לא תמיד מדויק. אורים ותומים זה תמיד מדויק, רק צריך פרשנות. זו, זאת אומרת שאפשר להתבלבל, אבל זה לא ש... קשרה או שיקורה. כן, כן, בדיוק. או כשרה. שגם היא הייתה עקרה. מה אתה אומר? מה זה שנבואה, כאילו, למה זה לא תמיד מדויק בעצם? למה אורים ותומים זה לא מדויק? למה נבואה לא מדויק? נבואה זה תמיד מדויק. לא, אני לא אמרתי דבר כזה כלל וכלל. גם הנבואה זה מדויק, גם אורים ותומים זה מדויק. אלא שאורים ותומים צריך לפעמים פרשנות. כי הרי מה שקורה זה שברוח הקודש הכהן רואה את האותיות. השאלה מה הוא רואה בדיוק? כלומר, האם הוא יודע לפרש את האותיות שבאו אליו? מה שבא אליו זה מדויק, הפרשנות שלו יכולה להיות נוסעת. כן. אז ללוי יש משהו מיוחד. עכשיו, לוי זה שבט שלא יוצא למלחמה. אבל הוא בשורש המלחמה. וללוי אמר, תומך ואורך לקראת היציאה למלחמה לאיש חסידך.
כלומר שיש יחס בין המלחמה לבין הצדק, לבין החסידות. אשר ניסיתו במסע. אז עכשיו על מי מדובר? על אהרון, שהוא נוסה. מה זה לנסות? מה, הקדוש ברוך הוא מנסה מישהו? לנסות בעברית זה גם מלשון לצער. כן? לנסות זה גם לצער. למשל, אומרים, והאלוהים ניסה את אברהם. מסביר הרשב"ם, ניסה מלשון לצער אותו. לצער. אז גם פה, משה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה ציערת את אהרון. ניסיתו במסע. איפה ראינו שהוא צייר את אהרון? הרי לכאורה הוא גם צייר את משה במריבה, לא? הבנים שלו לא עלו. מה? והם הבנים שלו. מה הבנים שלו? של מי? של אהרון. שמה קרה לבנים של אהרון? שתיים מתו. שניים מתו במסע ומריבה? לא. אבל פה אנחנו מדברים על מסע ומריבה. מה? אמרת איפה צייר? לא. אמרתי, צייר אותו במסע ובמריבה. זה כתוב, אז אני לא שאלתי את זה. כן, אבל איפה צייר הזה, אני רציתי להבין. ברור שזה במריבה. כתוב כאן, ניסיתו במסע, תריבהו על ממריבה. הקושיה שלי שטרם נאמרה היא, איזה מין דבר זה שהוא ניסה את אהרון בממריבה? גם את משה הוא ניסה בממריבה, לא? סליחה, אנחנו מדברים פה על ממריבה. ולכן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא ניסה את אהרון במי מריבה. זה מה שכתוב. לא מדובר פה על חטא העגל. חטא העגל היה בהר סיני ולא במי מריבה. עכשיו אני שואל, מדוע משה מדבר על אהרון ולא על עצמו גם כן? כן, גם את משה הקדוש ברוך הוא צייר. כן. יפה, זו הטענה. הוא אומר, מה, איתי אתה יכול להריב. אני לא הייתי בסדר במי מריבה. אבל את אהרון אתה סתם חיפשת. חיפשת אותו, כן? חיפשת תירוץ, נכון? אשר ניסיתו במסע, תריבו על ממריבה, מלא איתי, אבל איתו, מה הוא עשה מסכן? כן. נו, אז מה? הנה, לא, לא, לא. אתה שואל, מדוע אהרון נענש על לשון הרע של מרים? לא הבנתי, אתה שואל מדוע רק מרים נענשה ולא אהרון? לא, נראה לי שגם בפרשת מרים, אנחנו לא רואים שאהרון עשה משהו, אז גם הוא, נראה לי שהוא גם נענש. אתה אומר שבפרשת בעלותך, אהרון נענש למרות שלכאורה הוא לא דיבר נגד משה. זה מה שאתה אומר. ואני שואל, מדוע אתה החלטת לקחת חומש משובש? הרי בחומש שלי כתוב, ותדבר מרים ואהרון במשה. למור, הלא גם בנו דיבר, הרי כך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. אז כך שלפי החומש שלי כתוב שגם אהרון היה שותף ללשון הרע, אבל כנראה שאתה החלטת שהחומש שלי לא טוב, ולכן על יסוד זה אתה מקשה קושי. אז יש לי תירוץ, אפשר להגיד שהחומש שלך לא מדויק. אבל אתה אומר שכתוב, תדבר. ותדבר כי היא יזמה. היא יזמה. מה? זה אומר שהיא יזמה את זה. עזבו את המילה יזמה. הוא לא אמר שהוא לא מבין את המילה יזמה. אני מניח שהוא יודע עברית. אם הוא יגיד לי אני לא יודע מה זה יזמה, אז אני אתרגם לו. אתה לא יודע מה פירוש המילה יזמה. אלא פחיל לאינישיאטיב. בסדר? אוקיי, אבל אם לא שואלים, אני לא יכול לדעת מה לא ברור. טוב, ולוי אמר, תומך ואומך לאיש חסידיך, אשר ניסיתו במסע ותריבו על ממריבה. זאת אומרת, משה רוצה לנקות את אהרון. כן, מה, וכי הוא לא יודע שיש בכל זאת איזושהי אחריות של אהרון? ברור שהוא יודע. אבל הוא רוצה להראות לעם ישראל שאהרון נעלה, אפילו ממשה. שאפילו בחטא ממריבה אפשר ללמד קצת זכות על אהרון יותר מאשר על משה. עכשיו, בשביל מה זה חשוב שעם ישראל ללמד זכות על אהרון? כדי לכבד את הכהונה שהיא יוצאת ממנה. שלא יגידו מה, הוא חוטא והוא נהיה כהן גדול, והוא בניו צאצאיו כהנים גדולים. לא. זה בגלל שבאמת הוא ניסה, הוא נעלה מן החטא. אבל
כן. קורח, עם כל הסיפור של קורח, היה גושפקה האחרונה, מסמי האחרון, אין יורי. על הכהונה וכדומה, מה פה צריך חיזוק? אתה אומר, זה כבר החיזוק של אהרון כבר נעשה בפרשת קורח. כן, אבל זה היה לפני הרבה זמן. עכשיו מדי פעם, אתה יודע, אומרים, נחזור על הראשונות. האומר, לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך, ובריתך ינצור. זה כבר רמז לפרשה אחרת. פרשה שבה בני לוי התגלו כאנשים קשוחים. על מה מדובר? בפרשת קורח. אבל זה לא לשבחם דווקא שם. כן? אני רוצה פרשה שבה היה שבחם של בני לוי שהם התגלו כאנשים קשוחים. חטא העגל. הנה, אתה הזכרת את זה לפני. נכון? בחטא העגל אנחנו רואים שבני לוי הם הופכים להיות הפנאטים לדתיים. והם מוכנים אפילו להרוג את קרובי משפחתם, כן? לאביו ולאמו לא ראיתי ואת אחיו לא הכיר. יש פה איזה משהו, הייתי אומר, קיצוני, פנאטי מאוד. נשאלת השאלה, האם זה חיובי או שמה זה שלילי? תלוי. תלוי במה? בנסיבות. זאת אומרת, יש מצבים מיוחדים בהיסטוריה, מצבי קיצון, שבהם צריכה להיות קנאות. אבל הקנאות כהנהגה קבועה איננה יכולה להועיל. ולכן צריך איזה זהירות בדבר הזה. יעקב אבינו אמר, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם, זה מסוכן מה שהם עושים, ולכן הפתרון הוא החלקם ביעקב ואפיצם בישראל. על ידי שהם יופצו, הם ירגעו. כן? אתה שולח אחד פה, אחד שם, הם באים במגע עם האומה, יוצאים להתיישבות, ואז הם נרגעים. זאת אומרת שמתי בני לוי המסוכנים? כשהם מרוכזים ביחד. כלומר, כשאתה לוקח דתיים, קיצוניים, פנאטים, שם את כולם באותה העיר, לך תדע מה יצא מזה. ולכן, יעקב אבינו אמר, החלקם ביעקב יצא מישראל. אבל לפעמים צריך אותם, לפעמים אנחנו זקוקים לקנאות שלהם. על זה אמר משה, מי לשם אליי. ויאספו אליו כל בני לוי. כלומר, יש מצבים שצריך לקבץ אותם, וכשמקבצים אותם, אז הם עושים את הפעולה הנדרשת, וכך עשה גם פנחס, וכך עשה גם מתתיהו בזמנו. זאת אומרת שיש מה שנקרא נשק מיוחד למצבים מיוחדים, בדרך כלל הם מפוזרים. אז כשהם נדרשים למלחמה, אז הם באים והורגים. אבל כשהם לא במלחמה, כשהם בסטנד ביי, מה הם עושים כל הזמן הלוויים האלה? הרי מקלט. מה? הרי מקלט. הרי מקלט. מה הם עושים שם? מלמדים תורה. מלמדים תורה, יפה. וזה מה שכתוב, יורו משפטיך ליעקב, ותורתך לישראל. גם אליהו. אליהו גם כהן. כן, יורו משפטיך, מה? בקרמל, כן. כן, ההתנהגות של אליהו בקרמל, זה טוב מדי פעם. אבל כדבר קבוע, לא ככה עובדים, נכון? לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה בריתך היא, או שמה בריתי, מה אתה עושה שטויות? טוב, יורו משפטיך ליעקב, ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך. מה זה כתורה? כתורת, יפה. וחליל על מזבחיך. מה זה חליל? מה זה פשוטו כמשמעו? מה זה קליל? מה? כן, בחף, דיברתי בחף, לא בחט. קורבן עולה, יפה. כן, קורבן עולה נקרא קליל. למה הוא נקרא עולה? למה הוא נקרא קליל? כי הוא כולו נשרף. כן, כולו נשרף, זה נקרא קליל. אז ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך, זה כבר נאמר על הכהנים שבשבט לוי. כלומר, אנחנו רואים שיש פה, בברכה של לוי, כלולים גם הכהנים. בסדר? אז הם עושים, נגיד, בעיתות שלום, הם עושים שני דברים. הם מלמדים תורה, וגם הם מקריבים קורבנות. כתורה באפיך, וחליל על מזבחיך. ברך השם חילו, ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים כמיו ומשנאיו מן יקומו. פה צריך לברר מי זה חילו. ברך השם חילו. מה פירוש המילה חיל בעברית? כוח. צבא, כן?
כוח וגם צבא. נכון? יש חיילים, זה הם נמצאים בחיל. איפה מצאנו חיילים לשבט לוי? אז מצאנו בזה שתי מסורות שונות. יש הסבר של הרמב״ם, ויש הסבר של רבנו סעדיה גאון. הרמב״ם אומר, חיל השם זה הכהנים הלוויים העוסקים בתורה ובקורבנות. זה נקרא חיל. ברור? זה ההסבר של הרמב״ם. על ההסבר של הרמב״ם אני רוצה קצת להרחיב, אחר כך נראה את ההסבר השונה מאוד של רבנו סעדיה גאון. הרמב״ם בהלכות הלכות שמיטה ויובל. פרק יוד א', סליחה, בלבלתי, יוד ג'. הרמב"ם בהלכות שמיטה ויובל פרק יוד ג'. הוא דן באיך מחלקים את ארץ ישראל. כן, הרי הלוויים אין להם חלק בביזה למשל. כן, המלך יוצא למלחמה, מביא ביזה, חצי מן הביזה של המלך, חצי של החיילים, או של השבטים. לשבט לוי אסור לקחת מן הביזה, אם בא לוי ולוקח מן הביזה, הוא חייב מלכות. ואם נטל נחלה, מעבירים ממנו. כלומר, אסור ללוי לקחת נחלה בארץ. אז איך שבט לוי תהיה לו נחלה? אז כשכובשים ארצות נוספות, אז שבט לוי מקבל. זה מה שאומר, יראה לי שאין הדברים אמורים אלא בארץ שנחרטה עליה ברית לאברהם, ליצחק וליעקב, וירשוה ביניהם ונתחלקה להם. אבל שאר כל הארצות שכובש מלך ממלכי ישראל, הרי הכהנים והלוויים באותן הארצות ובביזתן ככל ישראל. כלומר, אם מלך ישראל החליט למשל לכבוש את אוזבקיסטן, אז גם ללוויים יהיה חלק שם, וגם יהיה להם חלק בביזה. מותר. ללוויים אין חלק בארץ, אבל יש להם ערים מקלט. ערים, כן, ערים. אבל מעבר לזה לא. מה אתה אומר? זה מסביר לנו נהדר למה זה לקח כל כך הרבה זמן מאז העונש שנעלמו הנביאים עד היום, לפני 64 שנה, 3 שנה שלא הגענו לפה. נכון. עכשיו, ולמה, שואל הרמב״ם, ולמה לא זכה לוי בנחלת ארץ ישראל ובביזתה עם אחיו? צריך להיות סיבה. מסכן לוי, מה קרה לו? מפני שהובדל לעבוד את השם לשרתו, ולאורות דרכיו הישרים ומשפטיו הצדיקים לרבים, שנאמר, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. וזה הפסוק שלנו. נכון, לפיכך הובדלו מדרכי העולם, לא עורכים מלחמה כשאר ישראל, ולא נוחלים, ולא זוכים לעצמם בכוח גופם, אלא הם חיל השם שנאמר, ברך השם חילו, והוא ברוך הוא זוכה להם, שנאמר, אני חלקך ונחלתך. באמת הלוי או הכהן, במיוחד הכהנים, יש להם אופן חיים קצת משונה. הרי בחיים יש שלושה דברים מאוד משמעותיים שדופקים את החיים. האחד זה המוות. יש חיים, אבל גם יש מוות. הדבר השני, סתם אדם, כל אדם מת. נכון? יש אדם שלא מת? לא, אבל אנחנו יודעים שאנחנו רק מעבר, אנחנו לא... מה זה? אתה אומר, אנחנו יודעים שיש הישארות הנפש, אבל מה עם הגוף? זה לא נעים, כן, עובדה, יש אבלות, נכון שיש אבלות? עכשיו, דבר נוסף, אנחנו רואים שיש בחיים גם משברים, נכון? גירושין למשל. שלא לדבר על זה, שגם בלי מוות ובלי גירושין, צריך גם להתפרנס. פרנסה זה קשה, מה? קשה פרנסה. עכשיו, הכהנים הם אנשים מאוד מוזרים. כשיש מת בבית, תצא מפה, אתה לא מתקרב, אתה לא מגיע להלוויה, אין מוות. גירושין, אתה לא מתחתן עם גרושה, אתה לא צריך לדעת מה זה משברים בכלל. להתפרנס, אל תדאג, דאגנו לך לתרומות מעשרות מתנות כהונה, אתה מסודר, תשב, תלמד. יוצא לפי זה שהלוי, או הכהן, הוא אדם לא נורמלי, הוא אדם שלא חי
את הקושי של העולם. כן. האם הרמב"ם מגדיר צורה את עצמה כממשיכה של הלוויים? רגע, אנחנו מיד נגיע לזה, מיד נגיע לזה. השאלה מתבקשת, בהחלט. אבל יוצא לפי זה שהכהן הוא אדם שנמצא מחוץ לחיים. וזה מאוד מעניין. צריך שיהיה אחד שיהיה מחוץ לחיים כדי לרומם את החיים. כי אם הוא שותף למשברים של החיים, אז הוא גם לא יכול לעזור לאחרים. אז באופן מלאכותי מייצרים לו איזה מסגרת שבה הוא מחוץ לעניינים, ואז הוא יכול לעזור לאחרים. הכהנים גרים איפה שהם רוצים. הם סוחרים דירות, בתים וכדומה. עכשיו, מה? בירושלים או בכל הארץ? בכל מקום. עכשיו, השאלה המתבקשת היא, האם נוכל להכיל את העיקרון של שבט לוי על אנשים נוספים? זאת השאלה. בוא נבדוק. אומר הרמב״ם, וכאן אני מביא את הפסקה הבאה, ותשימו לב ש... לא, אני כאן בהלכות שמיטה ויובל, פרק י"ג. קראתי את ההלכה י"ב, ואני עכשיו אקרא הלכה י"ג. כן, פרק י"ג, הלכה י"ג. ההלכה הזאת משמשת בצורה מעוותת כדי להצדיק דברים שהרמב״ם לא התכוון להצדיק. בואו נראה. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם אשר נדבר רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל, לעמוד לפני השם, לשרתו ולעובדו, לדעה את השם, והלך ישר כמו שעשהו האלוהים, ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו, כמו שזיכה לכהנים ללוויים, הרי דוד עליו השלום אומר, השם מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי. קראתי בכוונה מהר, בגלל שכשקוראים את זה מהר, לא שמים לב למה שהרמב״ם כותב. כלומר, פה אומרים, הנה אתה רואה, בחורי ישיבות, לא צריכים ללכת לצבא, לא צריכים לעבוד, הנה הכל כתוב פה, לא רק שבט לוי, אלא כל אחד. אין? עד כאן מה שרגילים לומר בשם הרמב״ם. עכשיו בואו נקרא את זה יותר לאט, ואז נבין בדיוק מה הרמב״ם אומר. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש, מכל באי העולם. מכל באי העולם. מי זה באי העולם? גויים. גויים. מדובר פה על יהודים ועל גויים. ברור שהרמב״ם לא מתכוון לפתור גויים מללכת לצבא. כן? לא קשור לעניין. בואו נראה. אני עוד לא יודע. מה? אני עוד לא יודע. בואו נראה מה הוא אומר. כלומר, כדי לדעת מה הרמב״ם אומר, כדאי לקרוא את הרמב״ם. זה פטנט לא רע. ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם. כלומר, מדובר פה על מיליארדי אנשים. אשר נדבר רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל, לעמוד לפני השם, לשרתו, ולעובדו, לדעה את השם. כלומר, הוא רוצה גם לשרת את הקדוש ברוך הוא, וגם לדעת את הקדוש ברוך הוא. והלך ישר, כמו שעשהו האלוהים. ופרק מעל צווארו עול החשבונות הרבים אשר ביקשו בני האדם. וכל הקשקושים, ההוא רוצה, אני יודע, לקנות עוד רכב, וההוא רוצה, כל תאוות העולם, כל השטויות שבעולם, לא אכפת לו מכל הדברים האלה. הרי זה נתקדש קודש קודשים. איפה מצאנו קודש קודשים? איפה הביטוי הזה? על אדם שהוא קודש קודשים? יפה, זה נאמר על כהן גדול. שהכהן הגדול הוא נבדל קודש קודשים. מה? זה כתוב בספר דברי הימים על אהרון, שהקדוש ברוך הוא בחר בו להבדילו קודש קודשים. אז רואים פה שהרמב״ם משתמש בביטוי הזה, שנאמר על כהן גדול. איפה מצאנו שמשווים מישהו לכהן גדול? אמר רבי מאיר, אפילו נוכרי שעוסק בתורה, הרי זה ככהן גדול. הנה, זה מכאן הרמב״ם לקח. כן? השם, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. מה זאת אומרת לעולם ולעולמי עולמים?
הוא יזכה לחיי העולם הבא. הוא מתכוון, הוא מתכוון לנוכרי, כן. האם הוא מתכוון לנוכרי שהתגייר? לא. הוא מתכוון לנוכרי שנשאר נוכרי. ויזכה לו... אתה שואל, הרי גוי, אסור לו ללמוד תורה. נכון? יש פה, אם כן, קושיה. איך הרמב״ם מצד אחד אומר שהוא יעסוק עכשיו בדעת השם? אגב, הוא לא אמר לימוד תורה, אם תדייק. הגמרא אמרה, עוסק בתורה. אבל פה הוא כתב, הוא רוצה לדעת את השם ולשרתו. אבל זה קרוב מאוד. כן. אותו, נכון, אז ברור שהוא לומד תורה. ברור. אם כן, יש פה סתירה. בין בין הנאמר כאן לבין הנאמר במקום אחר שאסור לגוי לעסוק בתורה, נכון? כן. אז זה לא קשה בכלל. הדברים האלה פשוט חשוב לדעת לקרוא אותם, אנשים פשוט לא קוראים בפנים. הנה, אתם יודעים שהיום קראו כבר שני ניסים, הייתי צריך שני ספרים ומצאתי את הספר הנדרש. או שעלינו איזה מדרגה, או שמשהו לא בסדר איתי. כותב הרמב״ם בהלכות מלכים פרק י', גוי שעסק בתורה חייב מיתה, לא יעסוק אלא בשבע מצוות שלהם בלבד, וכן גוי ששבת אפילו ביום ימות החול, אם עשהו לעצמו כמו שבת חייב מיתה. ואין צריך לומר אם עשה מועד לעצמו, כללו של דבר, אין מניחין אותן לחדש דת ולעשות מצוות לעצמה מדעתם, אלא או יגר צדק ויקבל כל המצוות, או יעמוד בתורתו ולא יוסיף ולא יגרע. ואם עסק בתורה או שבת או חידש דבר, מקין אותו ועונשין אותו ומודיעין אותו שהוא חייב מיתה על זה, אבל אינו נהרג. כלומר, משאירים אותו במצב שהוא זקוק לאשפוז, אבל לא יותר מזה. עד כאן ההלכה הראשונה. הלכה הבאה, בן נוח שרצה לעשות מצווה משאר מצוות התורה, כלומר מלבד השבע מצוות שלו, כדי לקבל שכר, אין מונעין אותו לעשותה כי הלכתה. זה סותר. אמרת לי לפני כן שגוי שעסק בתורה חייב מיתה, פתאום אתה אומר לי שאם הוא רוצה לקיים מצווה, אין בעיה, שיעשה. יפה. אז יש שני סוגי גויים, יש גוי ויש בן נוח. אז הגוי, דיינו עובד עבודה זרה, שלא קיבל על עצמו שבע מצוות וכו', לא נותנים לו. אבל אם הוא כבר קיבל על עצמו שבע מצוות בן נוח וכדומה, ודאי, יכול גם לעסוק בתורה. בסדר? וזה מתיישב לך את הקושיה. עכשיו בואו נמשיך בדברי הרמב״ם, בהלכות. יכול גם להיקרא גר תושב אם הוא גר בארץ. אבל בואו נקרא. הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהיה השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולמי עולמים. דיינו, הוא יזכה לחיי העולם הבא. ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו, כמו שזיכה לכהנים ללווים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יסדר שיהיה לאותו אדם מספיק פרנסה. איפה מצאנו אחד כזה שהקדוש ברוך הוא דאג לו? תמצא לי מישהו אחד שהוא לא כהן, מה? אליהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא סידר שהעורבים הביאו לו בשר. זאת אומרת, באיזה תנאים אגב הוא היה? בנחל קרית. זאת אומרת, אדם ישן תחת כיפת השמיים, לא יכול היה לקנות שום בגד חדש, לא היה בקשר עם המשפחה שלו, לא עם אשתו ולא עם הילדים, והביאו לו קצת בשר נע. זה יקרה שהקדוש ברוך הוא מטפל בו. בסדר? זה התנאים, לא מלגה של הכולל או משהו, זה התנאים. הקדוש ברוך הוא דואג לך, אין בעיה, יש לי עוד מישהו כזה. רבי שמעון בר יוחאי, הנה, רבי שמעון בר יוחאי, אין בעיה. הקדוש ברוך הוא דואג לו. מה הוא דואג לו? יש לו סך הכל איפה לגור אפילו, בתוך מערה. והוא קבור בחול עד הצוואר, כדי שלא יצטרך ללכלך את הבגדים שלו, נכון? שתייה, שתייה, יש לו שם מעיין. יש לו מים. מים לאכול? יש לו חרובים. יש בזוהר חדש כתוב שבשבת היה נס, החרובים היו נסים תמרים. זהו, זה מה שיש לו לאכול. תמרים, חרובים, מים.
אם אתה מסוגל, 12 שנה. איזה נחל? נחל קרי? איפה זה? נחל קרית. קרית? איפה זה? זה במדבר שומרון. לא משנה, אבל... אז זאת אומרת שמה שאמרו שהקדוש ברוך הוא דואג לו, צריך לדעת מה זה דואג לו. דואג לו כי הוא לא צריך יותר מזה. אה? בסדר? בואו נמשיך. ויזכה לו בעולם הזה דבר המספיק לו. כמו שזיקה לכהנים ללווים. שים לב אם כן שלא מדובר שהחברה צריכה לתת לו. זה לא כתוב. הקדוש ברוך הוא ידאג לו. עכשיו, מה עם הצבא? קראנו פה שהוא פטור לצרף את הצבא? רגע אחד זה לא נאמר פה. הרי הוא מביא אפילו פסוק. הרי דוד עליו השלום אומר, השם מנת חלקי וחוסי, אתה תומיך גורלי. דוד עליו השלום, מה הוא עשה בחיים שלו, תגידו לי? כמה מלחמות? 18 מלחמות. כן? כן. זאת אומרת, 18 מלחמות, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא דואג לו. בסדר, הוא מביא ראיה מדוד. בסדר, אז אם כן, חילו, חיל השם, בסדר, אז קודם כל, אז לגבי השאלה שלך, לגבי הרחבה על ציבור שלם, פה לא נאמר שאותו ציבור, שאנשים האלה עושים את זה באופן ציבורי, אלא באופן יזום פרטי. שתיים, לא מדובר בכלל על פטור מהצבא, ולא מדובר שהחברה מפרנסת אותו. בסדר? אז כך שכשמדייקים מהרמב״ם, אז לדייק עד הסוף, בבקשה. כן. האם זה שלילי שהחברה תקדיש כסף לקבוצה שתשב ותלמד? האם זה שלילי שהחברה תקדיש כסף לקבוצה שתשב ותלמד? יש באיגרתו של... רגע, אולי יש פה סתם. אין ניסים כל הזמן. כרך א' לא נמצא. טוב, לא נמצא. יש באיגרת של הרמב״ם בתלמידו רבי יוסף בן רבי יהודה בן עקנין. כשהוא הגיע לבגדד. אז שם בבגדד דיברו לא יפה נגד הרמב״ם. בישיבה שם, ותלמידו של הרמב״ם שנכח שם, כמובן קינה קנאת השם צבאות, נגד, אוה, תודה, מה זה? איגרות. האיגרות הרמב״ם, כל הכבוד. השאלה האם זה כולל? כל הכבוד. כן. כן. כן, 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 כן. יעבדוך עמים. אז שם התלמיד של הרמב״ם כמובן שהשיב כדי לקנא את קנאת רבו, והרמב״ם הרגיע אותו, אמר לו, אל תדאג, יהיה בסדר, לא צריך להגזים, סך הכל הם לא מבינים כלום מהחיים שלהם, אז מה זה, זה עושה להם טוב. עכשיו, הוא אומר, באיזשהו שלב, שאל אותו, התלמיד של הרמב״ם, שאל אותו, מה לעשות בחיים, איפה ללכת לגור, איפה ממו? אז הרמב״ם אומר לו, תשמע, אני מציע לך שאתה... תשב בשקט, תתפרנס מאריגה או חייתות. תהיה חיית. הוא אומר כי לקבל מהם, הוא מתכוון מאנשי בבל, איני מייעץ לך, כי טוב בעיניי זוז אחד או שניים מאריגה או חייתות מרשות הגולה. ככה הוא כותב. הגולה. כן, ראש הגולה זה מין משרה שהייתה אז באותם הימים. הוא אומר רמב״ם, תשמע, לא כדאי לך. אתה תהיה משועבד להם, לא שווה. עכשיו, זה מעניין שהרמב״ם, בדברים האלה, היינו מצפים שיגיד, אסור לקבל. רואים שהרמב״ם מקבל את העובדה שיכול להיות שהחברה תפריש חלק מבניה בשביל שיעסקו בתורה וכדומה, אבל זה צריך להיות יוזמה ולא מס. כלומר, מה שהרמב״ם מבקר בפירושו למסכת אבות, יש לו דברים חריפים מאוד, על זה שהפכו את ההחזקה של הישיבות לחלק מן התקציב, מן המיסוי. כאילו שיש מס שחייבים כל בית ישראל לתת, הוא אומר, זה בשום אופן לא. אבל אם מישהו רוצה לעשות ג'סטה למישהו אחר, או רוצה, יש קבוצת אנשים שרוצה שהם ילמדו ושיעסקו בנושא חשוב, למה לא? זה בסדר. אבל זה אסור שזה יהיה דרך חיים. הרי ככה כותב הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה, כל המעלה על דעתו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה
ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם, וביזה את התורה, וחיבה את מאורת דת, ונטל את חייו מן העולם הבא, לפי שאסור להנות מדברי תורה. אתה רואה דבר כזה? טוב. אז כן, הרמב״ם שם קבר את כולם שם. אני רוצה רק לספר. אבל כבר רבו החולקים על הרמב״ם, שאמרו, אז מה יהיה? איך נחיה? אם לא נקבל כסף, איך נחיה? אז בקיצור, בהלכה אתה מוצא את כל הכיוונים האפשריים, וכאן לא באתי אלא לעורר, ולא להלכה למעשה. כן, בבקשה. בהחלט שזה לא צריך להיות הלכה למעשה לגמרי, בפרט בהקמת המדינה, ואני חושב שאנחנו צריכים איכשהו להתנתק מהדבר הזה שגרמניה קיימת וכו'. אמת. הסיפור הזה, היום יש פה אלפים, זה היה מקור הכנסה במקומי הקודם הכי גבוה של הקיבוץ, ואני לא אשכח איך שרבו אחרי אם לקנות פולקסווגן או לא לקנות. כן, והשאלה אם זה היה באיחוד או מאוחד? לא זה ולא זה. זה היה הקיבוץ הדתי של דוקטור יוסף בורק. בסדר. אוקיי, אתה רואה, זה מאוד חשוב. כן. אין... אבל... כן. רגיד, אבל הכהנים והלווים, העם עצמו, הם שירתו את השם בבית המקדש, והעם עצמו נתן להם מעשר. כן, ברור, לכהנים. אז הנה, הם פרנסו אותם, ו... בהחלט. שלא יהיו טרודים. כן, אבל זה התורה אמרה במפורש. מה שהתורה אמרה, היא אמרה. זה כמו שלמשל, אני זוכר כש... אני נכחתי בפדיון הבן שנעשה אצל הרב צבי יהודה הכהן קוק, הוא היה כהן. אז בא מישהו לפדות את בנו אצלו, ולפני הפדיון אומר הרב צבי יהודה, הזדמנות להרוויח קצת כסף. ואז הוא הסביר שזה הכסף היותר כשר, כי התורה נתנה לו אותו. כן? זה כסף כשר. הקדוש ברוך הוא אמר שצריך לתת את החמישה סלעים לכהן. אבל איפה שהקדוש ברוך הוא לא אמר, אז הוא לא אמר. עכשיו יש פה כמה שאלות. אנחנו ראינו עד עכשיו אם כן את הפירוש של הרמב״ם, עוד לא ראינו את הפירוש של רבנו סעדיה גאון. שלום הרב, אם הלוויים לא נוחלים בארץ, האם לפי זה לוי מיוחס עדיף לו לא לרכוש קרקע אלא לחיות בסחירות? שאלה יפה, יש מקום לדיון בזה, מידת חסידות לעשות כמו שאתה אומר. למשל, מישהו אמר לי מבית הרב, בית הרב זה איפה שהייתה ישיבת מרכז הרב הישנה במאה שערים, אמר לי שם אחד האחראים על המקום שגילו בניירות של של הבעלות של הקושן למי שייך את הישיבה, אז כתובים שם כל מיני אנשים, ביניהם גם הרב צבי יהודה קוק, אבל הרב קוק עצמו, האבא, לא כתוב. והתברר שהוא היה מחמיר על עצמו שלא לרכוש קרקע כי הוא היה כהן, אבל על בנו הוא לא הטיל את זה. מעניין. חשב על הנבואה, איך שזה נכון. יחזור הרבה יותר מהר. במקורות שלנו יש לפחנת שבעה שלא מתו, כמו אליהו הנביא ובת פרעו ועוד, ויש הטוענים ליותר. כמו שכתב כאן לפחנת, הוא התכוון, כי הוא כתב נון סופי, זה טעות מצויה בהקלדה. כן? מה? הוא התכוון ללפחות. עכשיו, אם כן, לפחות שבעה שלא מתו. נכון. בסדר, מה שאתה מתכוון בי שאני אמרתי שכולם מתים, בסדר, כמעט כולם מתים. שלום הרב, כל הסיבות שהרב מנה, למה הכהנים לא זוכים לנחלה בארץ, תקפים גם בחוץ לארץ, לשם מה מותר תודה? כי ברגע שאנחנו כובשים מחוץ לארץ ישראל, אז זה סימן שאנחנו כבר במצב של בריאות כזו, שרכישת האדמה לכהן לא תזיק לו. שלום הרב. למה כותרת השיעור היא לימוד בספר דברים, והרב קורא הלכות מהרמב״ם? פשוט מאוד. כי באותה הלכה ברמב״ם, שם מובאים שני פסוקים שעכשיו למדנו. גם הפסוק ברך השם חילו, וגם הפסוק יורו משפטיך ליעקב. ורציתי להבין את הפסוקים האלה, והרמב״ם מפרש אותם. אם כן, לקרוא ברמב״ם זה לא פחות טוב מאשר לקרוא רש"י. בסדר, זאת הסיבה. שלום רבנו. רבנו מחנך אותנו שנים רבות לדבר בעברית נכונה. אז למה הרב מבטא את הביטוי קודש קודשים עם הקוף בקמץ קטן? הרי אין לזה כל הסתקה מבחינה דקדוכית. האם הרב יוכל להבהיר את הנושא? תודה. תשובה.
אתה מתכוון לזה שבתנ"ך, בתורה, כתוב קודש קדשים, נכון? יש מתג או געיה אחרי הקמץ, נכון? ואז לכן צריך לקרוא קודש קדשים. אבל גם כתוב בקודש הקודשים יאכלנו. והיה מזבח קודש קודשים. לא כתוב שם הקדשים. זאת אומרת, מה שכתוב קדשים לגבי הקורבנות, זה דווקא היוצא דופן. יוצא דופן קבוע. אבל על פי הלשון, עד רבה, צריך להגיד קודשים. אז זה בסדר. לכן אני בסדר. לרב ולתלמידים, שלום ובוקר טוב. אם האורים ותומים מצריכים פרשנות נכונה, מה ההבדל בין האורים ותומים לאורקל בתרבות ההלניסטית? גם שם כאשר זה לא עבד, ייחסו זאת לפרשנות שגויה. נכון, מהבחינה הזאת זה ממש דומה. האם מי ששמע את דברי משה, המרמזים על העתיד, ידע והבין כי זה כוונת משה, או שחזל מוצאים רמזים מדברי משה, והשומעים הישירים בכלל לא הבינו את כל המאורעות הללו? ייתכן, ייתכן בהחלט. מה הקטע עם סגולה שעוברת בתורשה? הרי התורה לא ירושה לך. נכון, לימוד התורה הוא לא ירושה, אבל המסוגלות היא כן עוברת בירושה. ואני אסביר מה שכתוב. כתוב מי שהוא עצמו תלמיד חכם, ובנו תלמיד חכם, ובן בנו תלמיד חכם, תורה מחזרת על אכסניה שלה. מה זה תורה מחזרת? כלומר, זה לא שאפשר עכשיו מכאן ואילך לשחק פינג פונג כל היום, ולהשתזף ליד הבריכה, ולומר, הנה אני אהיה תלמיד חכם. מה אם? לשתות קוקה קולה. קולה לא מומלץ, אבל יש פחיות של דברים יותר טובים. לא, את אומרת, אין כמו קולה. רגע, ארסי או... גם. טוב, יש כל מיני. אז בקיצור, זה לא יעזור. אלא התורה מחזרת, הכוונה שהיא ממתינה שאתה תעשה את המאמץ. אבל אם אתה כבר עושה את המאמץ, יש לך סיוע מזה שיש לך זכות אבות של אבותיך, תלמידי חכמים. כן. אגב, ראינו הרבה פעמים צאצאים של תלמידי חכמים, שפתאום נהיו תלמידי חכמים בעצמם, אחרי שנשכחה תורה מספר דורות אצלם, אבל פתאום זכות האבות עומדת להם. רואים את זה גם, באופי שלהם וכו'. טוב, בואו נמשיך. אז אם כן, זה עד כאן הפירוש של הרמב״ם על חילו. ברך השם, חילו. חילו, אז זה החיל של הכהנים והלוויים שעובדים במקדש. רבנו סעדיה גאון אומר שבוודאי חילו זה כפשוטו. והראיה זה המשך הפסוק. מחץ מותניים כמיו ומסנאיו מנקומון. מדובר שמה מחיצה במותניים. מדובר פה על משהו רציני, מלחמה ממש, כן, קורע את האויבים שלו. ריה, לרב שלום, בקשר לאורקל, הרב דחה אותי בקש, עודה לרב אם ישיב תשובה מנומקת יותר. לא דחיתיך בקש כלל וכלל, גם לא דחיתי אותך, אלא קיבלתי את דבריך. אתה אומר, כשם שבאורקל היווני, ההלניסטי, לפעמים, הכהנים שקיבלו מסר סותר את המציאות, אז נתנו פרשנות כדי להסביר. אתה אומר, כך גם באורים ותומים, אם זה לא עובד, אז מפרשים אחרת. נכון. אז מה, זה כל דבר חייב להיות שונה? אלא מה, שאצלם האורקל זה לא אמת, ואילו אצלנו, אורים ותומים, זה אמת. זה לא אומר שבגלל שזה אמת וזה לא אמת, חייב להיות הבדל לגבי צורך הפרשנות. לכן לא דחיתיך, אלא קיבלתי את דבריך. אמרתי, החינמי. אין החינמי. ואגב, לכך למדתי בצעירותי, בישיבה, שעל כל שאלה מסובכת אפשר לענות שתי תשובות אפשריות. או אין החינמי, או יש מדרגות. טוב. בואו נחזור אם כן לדברי רבנו סעדיה גאון. הוא אומר, הרי מחץ מותניים כמה ומסנאיו מן יקומון, אז מדובר פה במלחמה ממש. לכן אומר, מדובר כאן על מלחמה שרומז אליה משה, שבה היו שותפים דווקא בני לוי, ולא מצאנו מלחמה לבני לוי, אלא החשמונאים בלבד. אם כן, זהו רמז לבית חשמונאי. הפירוש הזה הגיע גם לרשי. נכון? רשי גם אומר שמדובר פה על בני חשמונאי, שעל המלחמה הזאת נאמר ברך השם חילו ופועל ידיו תרצה. שהכהנים והלוויים הם אלה שנלחמו באותם הימים. עכשיו, הסיפור הזה של בית חשמונאי צריך קצת ברור. למה
משה מברך אותם שדווקא מחץ מותניים כמיו, וכי אפשר שיקה אותם גם בראש או בצוואר, למה דווקא במותניים? אין? וכאן רבנו סעדיה גאון מרחיב על פי הנאמר בספר דניאל. בספר דניאל יש תיאור של החלום של נבוכדנצר. נבוכדנצר מלך בבל חלם שהוא רואה פסל גבוה שעשוי מארבעה חומרים שונים. ראשו של הפסל עשוי מזהב, ידיו וחזהו מכסף, מותניו מנחושת, כן, מאב ומותניו מנחושת, רגליו מברזל וחרס. ואחר כך הוא רואה אבן קטנה שניתקת מנהר, מכה ברגליים מחרס, ואז הפסל נופל, ובמקומו מגיע הר גדול. זה משהו רע. והוא אפילו לא זכר את החלום, ולכן דניאל גם הזכיר לו את החלום וגם פירש לו. הוא אמר לו, הראש מזהב זה אתה. אנט הוא רישא דדהבה. כן, נבוכדנצר מלך בבל, הוא הראש העשוי מזהב. המלכות שלו מלכות יקרה, מלכות מזהב. והחלקים, החזה והידיים מכסף, זאת המלכות שתקום אחרי מלכותך. הוא התכוון למלכות פרס. והמעיים והמותניים מנחושת, זה המלכות שתקום אחרי זה, והוא התכוון למלכות יוון. ואחר כך מלכות רביעית, הלא היא מלכות רומא. והאבן הניתקת מנהר, זו מלכות מלך המשיח, שתפיל את כל זה, ובמקום זה יבוא הר גדול, הר בית השם וכו' וכו'. אז יוצא לפי זה שמותניים זה יוון. לפי זה נאמר כאן, מחץ מותניים כמיו. כלומר, צריך למחוץ את המותניים, שהם כמיו. שהם האויבים הקמים עליו. וזה מכוון כנגד יוון. בסדר? עכשיו נשאלת השאלה, למה יוון משולה למותניים ולמה לנחושת? המותניים זה המקום של הערווה. נכון? כן. המקום של הערווה. כלומר, הערווה מרגילה את האדם לשטחיות. והנחושת זה נראה כמו זהב וזה מבריק, אבל זה זול. וכל זה תואם את דברי רבי יהודה הלוי, שאמר, ואל תפתח חוכמה יוונית אשר אין לה פירות כי אם פרחים. הפרח הוא אסתטי, אבל הוא לא פורה. ואילו הפרי, אולי פחות אסתטי, אבל הוא נותן חיים. חיות, עסיס. יש למשל קיווי. קיווי זה עסיסי מאוד. מעל ומעבר. לא, למה אני אומר את זה? כי פירות יבשים, אנשים פשוט אוכלים פירות יבשים בט"ו בשבט. חושבים שזה דווקא צריך להיות יבש. אפשר גם לא יבש. כן, אפשר עסיסי, יש הכל. כן, למה אננס מיובש? יש אננס אמיתי, וזה, כן, ודאי. בארץ ישראל? בארץ ישראל, ודאי. וזה מה ש... זה ענק על גבי אננס. עכשיו, לא, דווקא זה אננס על גבי ענק. טוב, רק שנייה. דבריך דברים מתוקים, אבל אנחנו צריכים בכל זאת להתקדם. כן, כן, כן. אז אם כן, מחץ מותניים כמיו ומשנאיו מן יקומון, כלומר שיוון הם המותניים, ואנחנו רואים שהפגיעה בישראל היא דווקא דרך הערווה. לפי המסופר במדרשים שהמרד של החשמונאים התחיל דווקא מעמידה על הקדושה, קדושת הברית של בנות ישראל ושל בני ישראל, וזה בעצם המעלה המיוחדת של הכהנים, שהכהנים הם דווקא, זה המבחן העיקרי שלהם, קדושת הברית. לכן פה משה רבנו מזכיר את הנקודה הזאת. אורקל, כמו שהרב מבטא, זו הגרסה החרדית, הגרסה הנכונה אור אל. יפה. כן, כי הוא חושב שאני אמרתי אורקל בגלל, כדי לא להגיד אל. לא, אין לזה שום קשר. זאת מילה יוונית, אורקולום, בלטינית אורקולום.
כן, זה מין אורים ותומים שהיה נהוג במקדשים שלהם. איפה מופיע הפירוש של רס"ג בפירושו לתורה? לא מצאתי. נכון, זה בהקדמת פירושו למגילת אנטיוכוס, או אנטיוכס, המודפסת בסוף פירושו לספר דניאל, שם, עיין היטב. אגב, תמהני שאתה לא מצאת, שהרי רבך פעם הביא את זה באחד השיעורים, כן? אז, אבל אם אתה, אולי אתה לא זוכר, אבל אני זוכר, כן. מה רציתי להגיד? כן. רציתי להגיד על הפירות בארצנו, ארץ הקודש, שאתה מתחיל מהדרום ועולה לצפון עם מסעית ביום סתיווי נגיד, לא כמו אתמול או היום או כמו היום, אז אתה מתחיל בחימום וגומר במיזוג אוויר, וכולה 8 שעות נסיעה, זה כלום. זה משהו מדהים, משהו מדהים, נכון? זה משהו מדהים. מאוד. כן. אנחנו עוברים מאקלים לאקלים. יום אחד, זה לא אפריקה שאתה נוסע 3 ימים, או אמריקה וזה אותו מזיק. כן, גם מה שאתה אמרת על המסעית זה נכון, לא משנה מה התחולה של המסעית. בין שמדובר בעגבניות, בין שמדובר בעופות לשחיטה. זה אותו דבר. שמדובר בזבל שהיה לנו פעם את שרם, והבאנו שם על דשנת האדמה, והיה פירות. מה, בשרם? בסביבה. זוג, אמרתי לעצמי, זה לא יכול להיות בדיוק. כן, בבקשה. יורו משפטת על יעקב, מדוע לייחד את התורה, את הוראת התורה לשבט לוי? כתר תורה מונעת לפני כל עמים. למה לייחד את זה? למה כתר התורה רק לשבט לוי? מסיבה פשוטה. הרי צריך להתיישב בעולם. צריך יישוב העולם. אם כולם יעסקו בתורה, איך אמרו, משה אמר, מי ייתן כל עם השם נביאים? אז אחד מהדמורים פעם אמר, כל עם השם נביאים, ומי ייתן? טוב, עד כאן להיום.